ברוכים הבאים לרפואה מהותנית, הפודקאסט שנוצר במיוחד למטפלים עם המרצה והמטפל אייל שפרינגר. אני יואב כהן, שותפו של אייל ליצירת תכנים וקורסים דיגיטליים, ואני אנחה את התוכנית. אהלן אייל. היי יואב, ושלום לכל המאזינות והמאזינים. אז בוא תכניס אותי לפרק, על מה אנחנו מדברים היום, ואולי גם איך הוא קשור למספר 7. אז קודם כל, הפרק הזה הוא כפולה של 7, כי הנושא של הפרק הוא 21 טיפולים בשבוע, והפרק הזה בעצם קצת מכניס אותנו לתוך העולם של התזונה, החלק של התזונה, שהוא חלק מרכזי בטיפול, ועל הכוח שבתזונה, למה תזונה זה כזה כלי טיפולי חשוב, האתגרים ביישום של התזונה, וכמובן שגם ניתן כל מיני רעיונות, איך לא לעשות מזה כזה עניין, ואיך להכניס את התזונה הטיפולית, התזונה המיטיבה, לחיים שלכם בבית, אם כן צריך מחויבות, אבל בלי להסתבך יותר מדי. אוקיי, אז אולי לפני שניכנס לנושא, תכניס אותי קצת כמו שאתה נכנסת לנושא של התזונה. כלומר, אני יודע שהתחלת את דרכך כמטפל, בכלל כמטפל בתווינה, ולמדת דיקור, נכון? כן. תסביר לי איך הגעת ללהיות מטפל בתזונה. אז בעיקרון, אני סיפרתי בפרק הראשון של הפודקאסט על המפגש המיוחד שהיה לי וליפעת בת זוגי עם דוקטור מירה ניאזוב, שהפכה להיות המורה הראשונה שלי בתחום התזונה. היום אני רוצה להציג את זה מנקודת מבט קצת אחרת, ויותר ברמה באמת של המפגש שלי עם תחום הטיפול הזה, ולמה בחרתי בו, מה היו השיקולים אפילו הכלכליים והמקצועיים, שהובילו אותי לעסוק בתזונה, ויכול להיות שזה ייגע גם בהרבה מטפלים אחרים, שבתחילת דרכם, אנשים שהפסיקו לטפל, ואחרי הרבה זמן חוזרים לטפל מכל מיני סיבות, אז אולי תצליחו להזדהות עם הסיפור שלי, ומדוע ברמה הכי בסיסית, הכי פשוטה, התזונה הפכה להיות כלי מרכזי בטיפול. אז את הדרך שלי באמת התחלתי עם תווינה. תווינה זה שיטת טיפול במגע שמגיעה מהעולם של הרפואה הסינית. היא שיטה שיש בה אספקטים אנרגטיים מאוד מאוד משמעותיים. זאת אומרת, רעיון שאנחנו בעצם עושים תוך כדי העבודה הפיזית של העיסוי של הגוף של המטופל, אנחנו עובדים עם התודעה, עובדים עם הצ'י, עם הכוונה, והיה הרבה קסם בתווינה עבורי, וכאדם שעסק רוב ימי נערותו באומנויות לחימה, אז העבודה עם הגוף היא הייתה מאוד מאוד טבעית לי, ומאוד משך אותי לעסוק במקצוע הזה, שלקח אותי מהמקום שהוא מאוד פיזי, קורדינטיבי, למקום שיש בו גם רגישות, וגם מגע באנרגיית החיים, בצ'י של המטופל. והתקדמתי מהר מאוד בתווינה, הייתי כנראה מאוד מאוד מוכשר, קיבלתי תפקידי הוראה במכללת מדיסין של זמנו, ואחרי זה קמפוס ברושים, וככה יצאתי לעולם כמטפל תווינה. ואחד הדברים ששמתי לב זה שהיה לי מאוד מאוד קשה להתפרנס מהתחום הזה. למרות שהייתי מאוד מאוד טוב, מאוד מאוד מיומן, ואנשים חוו אצלי חוויות מאוד מיוחדות בתור מטפל תווינה. אנשים קראו לי אייל תווינה בזמנו. הקהל יעד, הלקוחות, המטופלים, חוו בדרך כלל את התווינה כמשהו שהוא nice to have. זאת אומרת, טיפול שהוא מרגיע, ואולי עוזר בכאבים, ואולי עוזר בבעיות אורתופדיות, אבל מצאתי את עצמי הרבה פעמים גם נאלץ, אני מדבר ממש על הדברים הטכניים, גם נאלץ לגבות מחיר שהוא יחסית נמוך, זאת אומרת, מחיר שלא אפשר לי להתפרנס בצורה טובה, וגם מצאתי את עצמי הרבה פעמים מתמודד עם ביטולי טיפול, בטיפולים שהם סוג של מערכת יחסים לטווח ארוך, זאת אומרת, אנשים מגיעים לטיפול פעם בשבוע, ומטופלים דעתם קלה, מה שנקרא ביחס לתווינה, ומאוד בקלות היום אומרים, השבוע לא, השבוע אני קצת קצרה בכסף, השבוע יש לנו בת מצווה, אופס, שכחתי, וכל מיני דברים כאלה. והייתי מוצא את עצמי ככה, כל פעם מנסה ככה לפרנס בהתחלה את עצמי, ואחרי זה משפחה צעירה, ולא מצליח להחזיק את החיים שלי מבחינה כלכלית כמטפל תווינה.
ובדיוק בתקופה הזאת, ממש סמוך לנישואים, כשעמדתי מול העניין הקשה הזה, מול האתגר הזה, אז היה לי שיחה עם אבא שלי. אבא שלי הוא איש מאוד חכם, מאוד אינטנסיבי, והוא דיבר איתי על רעיון שנקרא ביקוש קשיח. הוא אמר לי, אייל, תנסה לחשוב איך בכל שלב בהיסטוריה האנושית, אבא שלי הוא ככה יליד אירופה, הוא נולד בפולין, של אחרי מלחמת העולם השנייה, אז ככה תמיד כשחשבתי על הילדות של אבא שלי, חשבתי ככה על דימויים של אפור, שחור לבן כזה, ורשה, בניין, ככה סטינג כזה של אחרי מלחמת העולם השנייה, ככה ראיתי את זה בדמיוני, והוא סיפר לי, הוא אמר לי, אייל, תראה, בכל מקום תמיד יש רעיון של ביקוש קשיח. זאת אומרת, גם כשאנשים נמצאים בכלא, גם במצב של מלחמה, גם כשאנשים אין להם פרנסה, תמיד יש מצבים של ביקוש קשיח. והוא נתן לי כדוגמה את הסיגריות, שסיגריות זה דבר שאנשים תמיד צריכים. והוא אמר, גם בתחום שלך, אתה הרי מתעסק בתחום שקשור ברפואה, אתה מתעסק בלהקל על אנשים את הסבל שלהם. ויכול להיות שמה שאתה מציע במסגרת התווינה, הוא לא משהו שאנשים תופסים אותו כחובה, כמשהו שהם חייבים לעצמם. זאת אומרת, קצת יש בת מצווה, קצת אין להם זמן, קצת לא מתחשק להם, בום, הם מוותרים על הטיפול שלך. תנסה לחשוב באיזה מישור, באיזה חלק בעולם הזה שאתה עוסק בו, יכול להיות ביקוש קשיח. הייתי אז בחור צעיר, בן 28, ואז בדיוק במקביל פגשתי את דוקטור מירה ניאזו, וראיתי באמת איך אני והבת זוג שלי, שהיינו די תפרנים באותו זמן, איך אנחנו מוכנים לשלם כל סכום שבעולם כדי לקבל מענה טיפולי. והרעיון הזה של גם התזונה שהדליקה אותי, וגם האפקטיביות הגדולה, וגם ההבנה כמה אני הייתי זקוק לטיפול הזה, גרמה לי להבין שאם אני אטפל בתזונה, ואני אתן מענה לאנשים שבאמת באמת זקוקים למענה, כי הם מתמודדים עם אתגר רפואי משמעותי בחיים שלהם, אז פשוט כבן אדם שרוצה להישאר במקצוע, יהיה ביקוש קשיח לשירותים שלי. וככה בעצם התחלתי בעצם את התהליך של להפוך ממטפל של תווינה ודיקור, למטפל של תזונה. נקודה נוספת, או ככה, נקודת ציון נוספת שגרמה לי להבין את הערך של המקצוע שלי, זה שבתחילת הדרך עבדתי במרכז, כאילו, אחרי שנה בערך שעבדתי עם דוקטור ניאזוב, אז קיבלתי הזמנה לעבוד במרכז גדול של מטפלים, במרכז הארץ. כל המי ומי היו שם, כל המטפלי דיקור הטובים ביותר, ובמרכז הזה בעצם נתנו לי את התפקיד של להיות אחראי, כאילו, לתת את טיפולי התזונה, ותפסו את זה כמשהו מינורי, זאת אומרת, המטפל הראשי, המטפל המוביל, הוא היה מטפל אז, או המטפלים המובילים היו מטפלים אז בדיקור, כל ההפניות היו מגיעות אליהם, ואז במידה והמטופל היה מסכים, או המטופלת הייתה מסכימה, היו מפנים אותם לאייל, כדי שאייל יוסיף את האינפוט התזונתי שלו. והתחלתי לראות דברים מטורפים שקורים שם. אנשים היו מגיעים לטיפול בדיקור, והיו מגיעים אליי אחרי שהם כבר 12 פגישות, ככה, אחת אחרי השנייה, באותה תקופה, באותו מקום. זה היה לפני, אני חושב, בערך 20 שנה, או קצת פחות מ-20 שנה. כבר אז טיפול של שעה היה עולה 350 שקלים, ומטופלים היו מגיעים לטיפול, ל-12 טיפולי דיקור, לסדרות ארוכות של טיפולי דיקור, ופעמים רבות, לא תמיד, לפעמים דיקור עובד כמו קסם כמובן, אבל פעמים רבות התוצאה, האפקט היה מינורי, ואז הם היו מגיעים אליי, ואני בתוך התזונה, בתחום של התזונה, עבדתי שנה, שנתיים, עוד התחלתי ככה, נכנסתי לתוך העניינים, ופתאום בן אדם שעבר 12 טיפולים אצל מטפל בכיר, שאני בעצמי מאוד מאוד מעריך, פתאום הגיע אליי, ואחרי מפגש, אחרי 2 מפגשים, הבעיה חולפת, או חולפת ב100%, או משתפרת באחוזים ניכרים. ופתאום הבנתי שהטיפול שאני עושה, הטיפול תזונה, הוא מאוד מאוד אפקטיבי. הוא מאוד מאוד אפקטיבי, וגם כשהתחלתי לבנות את הקליניקה שלי, את הקליינטורה שלי בדיקור ובתווינה, הבנתי שאני חייב את התזונה, הבנתי שאני לא מעז לצאת לדרך עם מטופל,
לפני שהוא עבר לפחות שני מפגשים ראשונים שמוקדשים אך ורק לתזונה. ורק אחרי שהמטופל עובר את שני המפגשים הראשונים עם התזונה, רק אחרי זה אני נותן לו, ממשיך במידת הצורך, לתת את הטיפולי דיקור וטווינה. והסיבה לכך הייתה שהייתה לי הבנה שהטיפול התזונתי, היישום של טיפול התזונה, בעצם מוודא שהמטופל בעצם ממשיך ומקבל טיפול, ממשיך ולקבל דחיפה לכיוון הטיפולי, לכיוון הריפואי, בכל ארוחה וארוחה שהוא אוכל, לאורך כל היום. וזה נתן לי ביטחון נורא נורא גדול, כי כשאתה מדקר או מטפל טווינה בתחילת הדרך, אתה עושה איזה, אתה עושה טיפול דיקור. אתה נותן טיפול דיקור, הטיפול דיקור נמשך שעה, יחד עם טווינה נמשך שעה, נניח אתה מכניס 3 מחטים, 6 מחטים, אתה עושה עוד איזה רבע שעה, 20 דקות טיפול טווינה, ושולח את המטופל הביתה לשבוע. עכשיו, יש פה משהו מטורף, אתה בעצם מצפה שבגלל עבודה שנמשכה שעה, הבריאות של המטופל תשתנה, וכשהוא יגיע אליך בשבוע הבא, יהיה לו שיפור במצב הבריאותי שלו. ועבורי כמטפל צעיר באותו זמן, זה היה מאוד מאוד מלחיץ, כי לפעמים המטופל חוזר ואומר, לא הרגשתי כלום, שילמתי כסף על הטיפול, שמת לי את המחטים, עשית קצת מסאז', ככה המטופלים תפסו את זה, לא תמיד חווים שיפור, לא תמיד חווים שיפור במצב, ואז יש עוד טיפול ועוד טיפול, וכל פעם יש לך רק שעה עם כמה מחטים וטווינה. אני הרגשתי שזה לא מספיק, ובגלל שהיה לי את הכלי של הטיפול בתזונה, פתאום, כלי של הטיפול בתזונה נתן לי את הביטחון שהמטופל ימשיך להיות מטופל בכיוון הטיפולי, אם זה לסלק ליחה, ואם זה לטפל במצבים של עודף חום, ואם זה לטפל במערכת העיכול, ואם זה לטפל בנפש, והוא ימשיך לקבל את הטיפול בכל ארוחה וארוחה. ומזה בעצם גזרתי את הסלוגן הזה, את המשפט הזה, שהוא בעצם הכותרת של המפגש שלנו היום, ואני השתמשתי בו הרבה פעמים לאורך הקריירה שלי, שנקרא 21 טיפולים בשבוע. זאת אומרת, נניח בממוצע בן אדם אוכל 3 ארוחות ביום, ביום יש 3 ארוחות, ובשבוע יש 7 ימים, אז 7 כפול 3, 21. זאת אומרת, שמטופל שעושה טיפול תזונה במשך שבוע כמו שצריך, הוא בעצם לא מקבל טיפול אחד, כמו בקליניקה של דיקור או מגע, או כל סוג של טיפול שנמשך שעה בלבד, אלא המטופל בעצם מקבל 21 טיפולים. אוקיי, אז דיברנו בעצם עכשיו על היתרון של התזונה ככלי טיפול ברמה של הכמות, זאת אומרת, באמת אתה יכול להעניק למטופל 21 טיפולים בשבוע, שזה מדהים. אני רוצה שנדבר גם על העוצמה של כלי הטיפול הזה, על האיכות שלו, כי קודם כל אני יודע שבהרבה מקומות, בכלל הרפואה המשלימה היא נקראת משלימה בחברה שלנו, כי היא כאילו נתפסת כצדדית כזאת, כמשהו שאפשר, אתה יודע, שהיא נותנת עוד פוש כזה, אבל לא באמת רפואה שיכולה לפתור בעיות יסודיות מהשורש. ואתה אצל מירה ניאזוב חווית באמת פתרון של בעיה מהשורש, ששינתה לך ולבת הזוג שלך את החיים. ואני יודע שבתזונה אתה גם מטפל במקרים מורכבים, ואני יודע שבאמת הכלי הזה הוא כלי עוצמתי. תוכל אולי קצת לפרט על העניין הזה? כן, יש לי כמה דברים לפרט על זה. קודם כל, זה לא רק כלי עוצמתי, וזה לא רק מדהים שעושים 21 טיפולים בשבוע, זה, אם באמת עושים 21 טיפולים בשבוע באמצעות 21 ארוחות, אז זה גם כלי טיפולי שהוא מאוד זול. לא משנה כמה תעלה פגישה בודדת בטיפול, בקליניקה של טיפול תזונה, כשמטופל לוקח את הידע הזה הביתה ומחליט לעשות לעצמו, לטפל בעצמו 21 פעמים בשבוע, אז זה בעצם יוצא מאוד מאוד זול מבחינת האפקט שזה יכול לייצר בחיים של הבן אדם. אז זה מזכיר לי, קודם כל האמירה הראשונה שלי בנושא הזה היא שיש לנו קושי מאוד מאוד גדול במערב בכלל ובישראל בפרט לרדת אל תוך עולם החומר.
ככה, הציונים הראשונים שישבו את הארץ, הם זיהו את זה. הם דיברו, קצת לוקח אתכם, מחזיר אתכם לשיעורי האזרחות וההיסטוריה של התיכון, הם דיברו על להפוך את הפירמידה, הם אמרו היהודים הם נורא נוטים להיות מאוד אינטלקטואליים, ולעסוק בכל מיני מקצועות חופשיים, ומקצועות שקשורים לידע ולמידה, ולא יודעים להחזיק טוריה ביד, לא יודעים לעבוד את הקרקע. והיה שם רעיון, כשהתחילו ליישב את הארץ, רעיון של להפוך את הפירמידה, לייצר איזה יהודי חדש, שמחובר לארץ, מחובר לקרקע, מחובר לחקלאות. כפי שאנחנו רואים, זה לא החזיק יותר מדי זמן, וכולנו רוצים כבר היום להיות מנהלים, ולעשות אקסיטים, ולעסוק בתחומים שיש בהם יותר אינטלקט, והנה, גם אני מתעסק בסופו של דבר בתחום שיש בו הרבה מהאינטלקט, אבל חלק גדול מהעוצמה של הטיפול התזונתי, זה שהוא מעז לגעת בקרקע, הוא מעז להתעסק באמת בחומר, ואולי באיזו הזדמנות ככה ממש אני אוכל לפרט את כל המקומות שבהם אנחנו בעצם נכשלים ולא מגיעים באמת לחומר, אפילו כשמטפלים בתזונה, לא כל המטפלים בתזונה באמת מגיעים לחומר, ואני אסביר למה הכוונה, ובכך אני גם מתייחס למה שדיברת על האיכות הגדולה. אני חושב שחלק גדול מהאיכות הגדולה של הטיפול התזונתי, במיוחד כשהוא נובע מהעולם של הטיפולים, מהעולם של הרפואות של העולם העתיק, הרפואות המהותניות, הרעיון הוא שמצד אחד אנחנו מתעסקים בתזונה, אנחנו מתעסקים באוכל, אבל מצד שני, לכל אוכל יש מהות. כל אוכל הוא סוג של תרופה שעומדת בפני עצמה. כל סוג של מזון, כל תבלין, כל משקה, כל דבר שנבשל ונכניס לפה, הוא תרופה קטנה בפני עצמה, ובעצם כשאנחנו מטפלים בתזונה על פי הרפואות המהותניות, אנחנו בעצם יודעים לתפור סוג של חליפה טיפולית למטופל. זה מאוד מאוד שונה מגישות תזונה שקיימות היום במערב, שהן מדברות באופן כללי על תזונה שנכונה לאדם. היום במערב מדברים הרבה על תזונה טבעונית, או תזונה מבוססת צומח, או תזונת קיטו, שיש בה כמות מאוד נמוכה של פחמימות. אז הדיבור הוא מאוד מאוד גדול, הוא מאוד מאוד גס במערב, והוא מאוד מנסה להתייחס לקבוצות מאוד מאוד גדולות של מטופלים, ואפילו להגדיר את התזונה האולטימטיבית לבני האדם באשר הם. לעומת זאת, התזונה שאני עוסק בה ומלמד אותה, היא תזונה שבה הכל הוא מאוד מאוד פרטי, ודרך הפרטים הקטנים אנחנו יוצרים את התמונה הגדולה. זה קצת דומה אולי להבדל בין שטיח איקאה שהוא בצבע אחד, מונוכרומטי, לעומת שטיח שארגו במרכז אסיה, שטיח כזה, קילים כזה, שהוא מלא בציורים ופיתוחים וארבסקות וכל מיני דברים, והתוצאה הסופית היא תוצאה מאוד עשירה ויפה. אז אחד הדברים שמאפיינים מטפל בתזונה מסורתית, תזונה מהותנית, זה היכרות שהולכת וגוברת עם האיכות הטיפולית של כל אחד מהמזונות, וממש כל מזון, גם להכיר אותו בהקשר הפיזי שלו, זאת אומרת, מה הנוטריאנטים שבו, מה הוא מכיל מבחינה מערבית, וגם מה האיכויות של המזון מנקודת המבט, מה שדיברנו עליו בעבר, רפואת הירח, זאת אומרת, האם הוא חם, קר, לח, יבש, מה הם האיכויות הנוספות שלו, האם הוא לח, האם הוא מחוספס, האם הוא משפיע על אזור מסוים בגוף, וגם כמובן, מה שאני מנסה להוסיף, זה את התפיסה המהותנית, זאת אומרת, ממש להרגיש את האיכות, את הפעימה של המזון או של התבלין שאנחנו מנסים להשתמש. וכשמכירים את כל חומרי הגלם בצורה שכזאת, אפשר להתחיל לבנות מנות, לבנות ארוחות, ואפשר להתחיל לבנות את החליפה הזאת שעוטפת את המטופל, ובעצם דוחפת את המטופל בהתאם להבחנה המבדלת הייחודית למטופל, דוחפת אותו לכיוון הטיפולי, לכיוון של ההחלמה שהוא אמור להגיע אליו, שזה כיוון שכמובן מתייחס גם לאספקטים הגופניים, זאת אומרת גם
באספקט המערבי, לחוסרים אפשריים, לחוסרי איזון פיזיולוגיים שיש בגוף של המטופל, אבל גם מתייחסת לאיכויות שמאפיינות את המטופל, איכויות שמגיעות מהיורבדה, מהרפואה הסינית, מרפואות אחרות, וגם לנסות שבעצם התזונה היא תהיה ברמה המהותנית, תמונת ראי של המטופל. זאת אומרת, אם המטופל הוא ממהר, אז התזונה צריכה להיות תזונה שמאטה אותו, או נותנת לו רוגע, שלא יצטרך למהר. אם המטופל הוא איטי, אז התזונה היא תזונה שמייצרת כיווניות ובהירות. זאת אומרת, הכוח של התזונה הזאת, חוץ מזה שזה 21 טיפולים בשבוע, זה לא סתם טיפולים בשבוע, זה טיפולים שבעצם הם תפורים כמו כפפה ליד, גם למטופל וגם למחלה שאיתה הוא הגיע, כשהוא הגיע בתחילת הדרך למטפל. אז בעצם אני רוצה ככה להסתכל על זה רגע מלמעלה. בעצם אחת המחשבות שעלו לי זה שבאותו אופן שאתה יכול לטפל במטופל 21 פעמים בשבוע, הוא בעצם יכול להזיק לעצמו 21 פעמים בשבוע. זאת אומרת, אם הוא לא אוכל את המזון שנכון לו, הוא ממש יכול להזיק לעצמו. והמחשבה השנייה שעלתה לי, זה שאתה אומר שאפילו בעצם גם אם התזונה יכולה להיחשב בריאה, על פי כל מיני שיטות מסוימות שמסתכלות על התזונה הבריאה לאדם, יכול להיות שבן אדם יאכל חומרי גלם הם בכלל יכולים להסיט אותו מהכיוון הנכון לו לבריאות שלו. כן, זה נכון. קודם כל, יש לי שני דברים להגיד על זה. אחד, קודם כל, אני באמת רואה אנשים שהיה להם כוונות מאוד מאוד טובות, וגם למטפל שטיפל בהם היה כוונות מאוד מאוד טובות, אבל טיפלו בהם יותר עם, איך אני אגיד את זה, טיפול שהוא אידיאליסטי, זאת אומרת, כל מיני גישות טיפוליות שממהרות לגנות ולפסול חומרי גלם, כמו גישות טיפוליות שפוסלות חלבונים מהחי, או גישות טיפוליות שפוסלות צירופי מזון מסוימים, או פוסלות גלוטן, או פוסלות מוצרי חלב, ומצד שני גישות טיפוליות שאם אתה לא אוכל קטניות אז אוי ואבוי, או אם אתה לא אוכל ירקות חיים אז זה אוי ואבוי, ואז המטפל בעצם נותן טיפול על סמך קונספט, על סמך איזשהו ידע אינטלקטואלי, שהוא מאוד נוקשב, הוא מאוד חלקי, והוא מאוד אידיאליסטי הרבה פעמים, והרבה פעמים בגלל האידיאליזם הזה, אז יש אש גדולה בעיניים, ויכולת שכנוע מאוד מאוד גדולה, והמטופלים משתכנעים בכיוון הטיפולי הזה, ובעצם עושים לעצמם, ללא כוונה רעה, מה שנקרא, 21 טיפולים בשבוע, שהולכים ומדרדרים אותם. וזה דבר שבהחלט יכול להיות. ובעצם הרבה פעמים, זה דבר אחד. ודבר שני, כאילו, וכמובן המטרה שלנו בתור מטפלים זה לזהות את הדבר הזה, לזהות את הפספוס הזה, להסביר את זה למטופל, צריך לעשות את זה בצורה עדינה בשביל לא להפחית מהערך של המסגרת הטיפולית שהם היו בה לפני כן, להסביר מה היה טוב במסגרת הטיפולית הקודמת, ומה התיקון הנדרש כרגע. יש הרבה פעמים, אוקיי, אני עוד ארחיב בזה קצת, יש הרבה פעמים כשמטופל עושה שינוי תזונתי, יש משהו שנקרא במחקר healthy subject bias, זאת אומרת, ההטיה שקשורה למטופל הבריא. מה זאת אומרת? אנשים אוכלים ג'אנק פוד, או אוכלים בצורה מאוד מאוד, מה שנקרא קלולס, חסרת תודעה בחיים, ואז הם מתחילים לפתח איזושהי מחלה, ואז הם מגיעים לאיזשהו מטפל בתזונה. לא משנה איזה מטפל בתזונה, לא משנה מה השיטה, לא משנה מה הוא עושה, ואז כשהם מגיעים למטפל הזה, עצם ההתערבות הטיפולית, עצם התשומת לב, עצם הפניית התודעה וארגון של הסדר היום, זה יוצר הרבה פעמים, ברוב הפעמים, שיפור במצב הבריאות. זה מה שנקרא healthy subject bias. העניין הוא שכשממשיכים בגישה הטיפולית הזאת, אם היא באמת לא באמת מתאימה למטופל, אם היא לא גמישה, אם היא לא משתנה בהתאם לשינוי במצבו של המטופל, אז השיפור הראשוני הזה שהשגנו מעצם זה שפשוט אכלנו אוכל יותר איכותי, השיפור הזה באיזשהו שלב הופך להיות בעצמו מחלה, כי אנחנו מתחילים בצורה מאוד מאוד אינטנסיבית לעשות 21 טיפולים בשבוע,
למקום שהוא מתחיל לדרדר או לדחוף את המטופל למקום שהוא לא צריך להגיע אליו, ואין שם את היכולת הזאת של ההבחנה המבדלת, לדעת, לא, זה לא הכיוון, צריך לשנות כיוון למקום אחר. אין את היכולת ההבחנה הזאת שקיימת בעולם של הרפואות המסורתיות, הרפואות המהותניות. זה דבר אחד. דבר שני שקשור לעניין הזה, זה שזה לא המטופלים שעוברים איזשהו טיפול שמשפר את מצבם בהתחלה, אלא מטופלים שמתקשרים אליי לפעמים, או לתלמידים שלי, ושואלים בחשש, הם אומרים, תקשיב, אני כרגע מאוד מאוד סובל מאיזושהי בעיה מסוימת, ורציתי לדעת האם התזונה שלך שתיתן לי, האם היא תשפר את מצבי או לא. כמובן, זו שאלה לגיטימית בסופו של דבר, אבל יש פה איזשהו אבסורד שמטופלים הם בדרך כלל לא מנוסים להיות מטופלים. אני מנוסה בלהיות מטפל, ואני רואה את האבסורד שבזה, כי המטופל גם ככה אוכל תזונה. זאת אומרת, כשהוא מתקשר אליי, ושואל אותי, האם התזונה שלי תעזור לו או לא תעזור לו, בזמן שהוא מתקשר אליי, ברגע שהוא סוגר את הטלפון, הוא הולך למטבח והולך לאכול משהו. האם זה שהוא עכשיו, מה שהוא אוכל כרגע במטבח, האם מישהו בחר את זה? האם זה מבוסס על איזשהו שיקול דעת? האם הוא בדק, האם המזון שהוא אוכל כרגע, האם הוא משפר את מצבו? העניין הוא בעצם שהרבה מהמטופלים, הם בוחרים את התזונה שלהם מכל מיני סיבות היסטוריות שלא קשורות לבריאות שלהם. הם בוחרים את זה כי זה טעים להם, כי זה זול להם, כי זה נוח להם, כי פעם הם שמעו איזה משהו שאולי זה יחסית בריא, או זה קשור להם לאיזה הקשר תרבותי מסוים, הם התרגלו לזה, והם עושים לעצמם במשך עשרות שנים 21 טיפולים גרועים לשבוע. ובעצם המטופל הוא נורא חושש להפקיד את התזונה שלו בידיים של מטפל אחר, כשלמעשה הוא מפקיר כרגע את התזונה שלו בידיים של הבן אדם הכי פחות, כאילו, אני לא מזלזל באינטואיציה של מטופל, אבל ראיתי שהאינטואיציה הרבה פעמים היא לא עובדת. מה שעובד זה הרצון בעונג והרצון בהקלות, והרבה פעמים אנשים חושבים שהם עובדים עם האינטואיציה, אבל זה לא תמיד בדיוק האינטואיציה. וזה התשובה שלי למטופלים. כאילו, אני עונה להם ממש בשיחה הראשונית בטלפון, האם אתה חושב שהתזונה שאתה עושה כרגע היא התזונה הטובה ביותר למצבך? כי אם לא, אז קדימה, אז תבוא ותקבל ייעוץ, ובוא ננסה להתאים תזונה על בסיס ניסיון, על בסיס מטפל או מטפלת שהקדישו את חייהם ללימוד של הנושא הזה של תזונה מותאמת אישית, ונפסיק לעשות את ה-21 הטיפולים הגרועים האלה בשבוע. אז זה אולי מה שיש לי להגיד על הווריאציות השונות של 21 טיפולים גרועים בשבוע, שלוקחים את הבן אדם למקומות שהוא אולי לא רוצה להיות בהם. זה העלה לי שני דברים. אחד בעצם זה, לא יודע אם דיברנו בפודקאסט כבר על ההבדל בין ההבחנה ובין חשיבות האבחון לבין הכלי הטיפולי, כי הרי עם הבחנה לא נכונה וכלי טיפול עוצמתי אפשר ליצור המון נזק. והמחשבה השנייה שעלתה לי, זה בעצם על האתגרים שאתה עומד בהם כמטפל בתזונה, כי פתאום כשדיברת על ההקשר התרבותי וזה, חשבתי על זה האוכל מקושר אצלנו לכל כך הרבה חוויות רגשיות, אנחנו נוהגים לחגוג ימי הולדת עם עוגה, ויש את ארוחות השישי, זאת אומרת, לשנות תזונה לבן אדם, זה משהו מסיבי. כן, אז קודם כל יש הבדל בין לפגוש בן אדם צעיר שאני נוגע לו בתזונה לבן אדם מבוגר. כשאני פוגש מטופלים צעירים, זוגות צעירים שרק מקימים משפחה, אנשים גם ככה באמצע החיים, גיל 40, אני ארשה לעצמי להגיד גם 50, אני מקווה, אני מרשה לעצמי להיות יותר חצוף, כי אני מרגיש שאני עוזר לבן אדם להניח יסודות, וללמוד בעצם משהו שהוא היה צריך ללמוד כבר בבית ספר יסודי ולא למד, להניח יסודות לבנות את המשך חייו. אצל חבר'ה צעירים כאלה, לפני צבא, בתחילת הקמת משפחה, אני ממש רואה בזה, יש לי ממש מוטיבציה לעזור במקומות האלה, כי אני מבין שאני לא אשפיע רק על הזוג הצעיר הזה ועל הגורל שלהם, אלא גם על הגורל של הילדים שעדיין לא נולדו להם. ויש ערך מאוד מאוד גדול
לקחת שם עמדה יותר, איך אני אגיד את זה, עמדה יותר דעתנית ויותר שיפוטית ויותר ממש לתת הנחיות מאוד ברורות, כמובן להסביר את כל מה שאני עושה, אבל לתת הנחיות מאוד מאוד ברורות. עכשיו, כאשר אני פוגש בן אדם מבוגר, במיוחד בן אדם שהוא יותר מבוגר ממני, שמגיע אליי לטיפול, שם אני קצת יותר מכבד, זאת אומרת, צריך להסיר את הכובע בפני בן אדם שהצליח להגיע ליותר שנים ממני, ולא ישר להיות במקום של, מה שאתה עושה עד עכשיו זה לא טוב, בוא נמחוק את הכל, נעשה מה שנקרא, נעשה delete ו-restart, נעשה לך restart לכל התזונה. צריך, אם בן אדם הגיע לגיל מכובד, ככה, אתם יודעים מה, אפילו בן אדם שהוא בגילי, נניח בן אדם הגיע לגיל 50, אוקיי? ולא מת עד עכשיו. אז זאת אומרת שלא כל התזונה קלוקלת. יש שם כנראה כמה דברים שהוא עושה, והוא עושה אותם טוב. התזונה הזאת עזרה לו כנראה לעבוד, להתפרנס, להתחתן, להביא ילדים, להתמודד עם קשיים שונים, והיא כנראה משרתת אותו בהמון המון מישורים שחלקם כנראה סמויים מהעין שלי, במיוחד כשאני במפגש הראשון איתו. יכול להיות שהתזונה גם משרתת הקשרים בהחלט חברתיים, זוגיים, כלכליים, וצריך להיכנס למקום של בן אדם שכבר חי כמה שנים בעולם, להיכנס בצורה יותר מכבדת ויותר עדינה. זה דבר אחד. עכשיו, יש, בהקשר להבחנה, אז בהחלט, ההבחנה זה משהו שנמשך יחסית מעט זמן. זאת אומרת, ברור שכל מפגש מעדכנים את ההבחנה, אבל ההבחנה של המפגש הראשון היא מתבצעת בעיקר בחצי שעה הראשונה, והאמת יודעים את הרוב כבר ב10 דקות הראשונות. ממשיכים לברר את זה לתוך חצי שעה הראשונה. לעומת זאת, היישום של התזונה הוא תהליך ארוך שלפעמים הוא לוקח 21 טיפולים בשבוע, והוא יכול לקחת שבועות ארוכים וחודשים ארוכים, וצריך מאוד מאוד להיזהר עם זה באמת, כי הטיפול התזונתי יכול מאוד מאוד לגעת בהמון אספקטים בחיים של המטופל. עכשיו, אתה הצגת את זה, כששאלת את השאלה, לפחות ככה, אני חוויתי את זה כאילו משהו שאולי זה יכול לפגוע במסגרת החיים של האדם. אבל אני רואה את זה שגם עצם זה שנותנים לבן אדם הנחיות תזונה, זה נוגע ומעורר בעצם המון אספקטים רדומים, אספקטים פגועים ומוזנחים בחיים של המטופל, שעצם זה שאנחנו מבקשים ממנו לשנות את התזונה, האספקטים האלה עולים מחדש. למשל, אישה שרגילה רק לבשל לבעלה ולילדים, ובעלה עכשיו נמצא הרבה בעבודה, והילדים כבר עזבו את הבית, ופתאום אני מתחיל לבקש ממנה כדי לטפל באוסטאופורוזיס, לאכול מזון עשיר ומותאם במשך 3 פעמים ביום. ופתאום זה מעלה המון שאלות והמון נושאים שקשורים לא רק לעצם החלק הטכני של להכין את האוכל, אלא שאלות שקשורות לעצם ועצמיות, אישה עם אוסטאופורוזיס, עצם ועצמיות, כמה היא מוכנה להשקיע בעצמה, להשקיע בעצם שלה, להשקיע בעצמיות שלה, ופתאום התחושה הזאת של הקושי שהיא חובה, להגיע למטבח ולבשל במיוחד לעצמה אוכל ולאכול אותו בתשומת לב, ולהשתדל על זה, וכשהיא בעצם לא חשובה כל כך, והיא לא רוצה כל כך להשקיע בעצמה. עצם הדבר הזה הוא מאוד מאוד מעורר אצלה. המון נושאים, וזה קשור להמון דברים. חבר'ה צעירים שאוהבים לחגוג, אבל פתאום יש איזו הפרעה נפשית שצצה כנראה גם בגלל התזונה, או איזושהי הפרעה מטאבולית, או הפרעה חיסונית, ופתאום אתה נוגע למטופל הזה בתזונה, כי הוא רוצה לא לסבול כל כך מהמחלה שלו, וזה נוגע גם כן בכל מיני שאלות שלו, של אני מול החברה שלי, אני מול החברה שהולכים לישון מאוחר, ושותים אלכוהול, ואוכלים אוכל של פאבים. וגם כן, זה בעצם, הטיפול תזונה הוא נוגע, זה כאילו רק תזונה, אבל בגלל שזה כל כך שורשי, בגלל שזה כל כך יסודי, זה גם יכול לפרוע ולהרוס ולערער, המון חלקים בקיום של המטופל, וגם מצד שני יכול להזמין מטופלים לבחינה מחדש ולרפורמות חיוביות בכל מיני תחומים שהם היו מוזנחים, ובעצם הבן אדם קצת התפשר על עצמו, התפשר
על עצמו ברמה רחבה ועל הבריאות שלו בצורה ספציפית, וזה התבטא בתזונה הקלוקלת שהמטופל אכל. אז בעצם, כשאתה מבקש ממטופל לעשות 21 טיפולים בשבוע, אתה בעצם מבקש ממנו להקדיש יותר אנרגיה לעצמו, ולבחון בעצם את מרחב הטיפול שלו, שמרחב הטיפול שלו זה לא קליניקה סגורה ומבודדת, אלא מרחב הטיפול שלו זה המשפחה, זה החברים, זה הבית, זה העבודה, ובעצם כל מרחב הטיפול צריך להיבחן מחדש כדי לאפשר את 21 הטיפולים בשבוע, כדי לאפשר בעצם כתיבה של חוזה חדש בין האדם לחיים שלו ובין הסביבה שלו, כדי באמת להיות בריא בהרבה רמות, ולא רק ברמה הפיזית. זה מזכיר לי שפעם הייתה לנו שיחה על מקרוביוטיקה, וסיפרת לי שבעצם במקרוביוטיקה אומרים שמי ששולט במטבח בעצם שולט בבריאות של בני הבית, נכון? משהו בסגנון? כן, בהחלט. זה משפט שהוא מאוד מאוד אהוב עליי, שהוא בעצם אומר, האדם שבמטבח שולט על גורל בני הבית. אפשר להגיד, עוד סוג של איזו אמירה כזאת, כמו להגיד, כמו שהיה פעם יום האם כזה, להעצים את האישה כאשר שולחים אותה למטבח. אבל בעידן המודרני שלנו, שבחלק מהמשפחות אף אחד לא נמצא במטבח, ובחלק מהמשפחות חלוקת התפקידים יכולה להיות מאוד מאוד מגוונת, אז אני חושב שאפשר להחזיר את המשפט הזה, לא כאמצעי לשלוט על מישהו במשפחה, אלא כבאמת להגיד שמי שבמטבח שולט על גורל בני הבית. המקרוביוטיקה, ולא רק המקרוביוטיקה, גם הרפואה הסינית וגם האיורבדה, מדברים על הגוף שלנו כיצירה רוחנית, כתשתית פיזית שמאפשרת לנשמה שלנו לשכון בגוף לבטח. וברמה הטכנית יותר, היומיומית, שכולנו יכולים להתחבר אליה, זה שהאוכל שאנחנו אוכלים הוא בעצם התשתית לרמת האנרגיה שלנו, לאיזון ההורמונלי שלנו, לנוכחות ולזמינות של המתווכים העצביים השונים במוח. ובעצם האדם שמנהל את המטבח, או האנשים במשפחה שמנהלים את המטבח, מגישים את האוכל, מוודאים שכולם יאכלו אוכל שמתאים להם, הופכים אותם בעצם לבסיס ההצלחה של המשפחה, זה הבסיס הביולוגי, הבסיס הפיזיולוגי של ההצלחה של המשפחה. ויש פה אחריות מאוד מאוד גדולה, ובגלל שזה נמשך על פני זמן, מאוד מאוד קל להזניח את זה, מאוד מאוד קל להפוך את זה לשגרתי. אני למשל רואה את זה במשפחה שלי, שאנחנו נעים בין כל מיני רמות של טיפול, של הכנה תזונתית. יש תקופות שאנחנו פשוט אוכלים בבית אוכל שהוא איכותי, זאת אומרת, אוכלים חומרי גלם ראשוניים, כמו ירקות, פירות, מזונות מהחי, שעוברים איזשהו תהליך של עיבוד, כמו חיתוך, בישול, ואוכלים את זה, בלי ג'אנק פוד, בלי אוכל של מסעדות, וזה השגרה בדרך כלל בבית. לפעמים יש גליצ'ים לכיוון של מזון שהוא אולי מענג לטווח קצר, אבל רואים את זה על בני המשפחה, שרואים את זה על האור של בני המשפחה, על ההתנהגות שלהם. מזון שמדרדר את הבריאות, כל מיני ממתקים, כל מיני אוכל ממסעדות, אוכל שמגיע מבחוץ, גם זה קורה לפעמים. ויש בעצם לפעמים הידע הטיפולי שלי מגיע לידי ביטוי באוכל של המשפחה. הוא בא לידי ביטוי בשתי צורות. בצורה הגדולה והרחבה והגסה יותר, זה שאי שם בתחילת הדרך, אני ויפת בת זוגי, הגדרנו את ההבחנות הבסיסיות של כל בני הבית. זה די ברור במי שולטים יותר איכויות האוויר, ומי יותר אש ומים, ומי יותר אדמתי ומימי. זה די ברור מי זה מה, ודי ברור גם איך כל אחד מאיתנו נוטה לקרוס. יש את אלה שקורסים לתוך כעס, ויש כאלה שקורסים לתוך חוסר מנוחה, ויש כאלה שקורסים לתוך קצת דיקי ועייפות, ואנחנו יודעים בגדול איך כל בן אדם נוטה, מה הנטיות הגופניות, הגוף נפש של כל בן אדם. ומתוך הנטיות האלה בעצם אנחנו הגדרנו במשפחה שלנו, בגדול, זה ממש אצלנו
כל ילד מגיל 7 בערך כבר יודע פחות או יותר מה הוא צריך לאכול. באמת ככה. גם אם הם לא עושים את זה, הם יודעים את זה. ועוד פעם, יש מישהו שיודע שהוא צריך לאכול יותר סלטים, ומישהו אחר שיודע שסלטים זה דווקא לא כל כך טוב לו, ויש מישהו שיודע שהוא חייב להקפיד על חלבון, כי אם הוא לא יאכל חלבון, אז הגוף שלו לא יגדל. כל אחד יודע את הדברים המרכזיים שקשורים לתזונה שלו, או שלה, וזה בעצם התשתית התזונתית של כל בני הבית, ואולי כשאני אמרתי מקודם שאנחנו אוכלים תזונה רגילה ואיכותית, אז היא לא באמת רגילה ואיכותית, רק מבחינת זה שחומרי הגלם איכותיים, אלא היא רגילה ואיכותית, אבל יש בה כפר משולב בידע האבחנתי, הגדול, הגס, האישי של כל מטופל. ואז על גבי זה, לפעמים יש אירועים מיוחדים, לפעמים יש איזה וסת קצת יותר קשה, או לבנות כמובן במשפחה, או לפעמים יש איזה פציעה, או איזה צרכים אנרגטיים של חייל שחוזר מהצבא, ואז אנחנו מנסים לכוון את האוכל, אז כבר ההגשה של האוכל היא קצת מזכירה את התהליך של הקמת המשפחה, כשעוד אני ויפת היינו לבד. זאת אומרת, אנחנו רוקחים ממש את המנה עם קצת יותר תשומת לב, שמים לב קצת יותר לתבלינים, למנות הצד. למשל, כרגע, היום, יש לי ילד ששבר את היד, ובמקום סתם להגיש לו אוכל מזין וחלבוני שמנוני לבית ספר, שזה מה שהוא צריך, ניסיתי לוודא שיש, עוד פעם, לא עשיתי לו רפורמה, לא נתתי לו לאכול משהו שהחבר'ה בבית ספר יצחקו עליו, אבל זה לפעמים מתבטא בפשוט פס של טחינה בסנדוויץ' כדי קצת להגביר את צריכת המינרלים, או זה מתבטא באיזה תוסף שהוא יקבל כשהוא יחזור הביתה, כמו למשל איזה מומיו שהוא יקבל ללשון, מומיו זה תוסף שבין השאר עוזר לבנות את העצמות, אז איזה מומיו שהוא יקבל ללשון כשהוא יחזור מהבית ספר, כל מיני דברים כאלה קטנים שעוזרים, או כשהתחילה המלחמה עם עזה, אז פתאום הופיעו בבית כל מיני פורמולות מרגיעות, והיו כמה מתכונים שנכנסו ככה יותר לשימוש פעיל. זאת אומרת שאנחנו במשפחה, המטבח שלנו מאוד מאוד פעיל, ואני יודע שגם אצל חלק מהתלמידים שלי, ואצל רבים מהמטופלים שלי, המטבח הופך להיות הכור הגרעיני, המנוע, הלב הפועם של המשפחה, שהוא מלווה את האנשים בדרכם, אני אגיד את זה בצורה, ממש מלווה את האנשים בדרכם להצלחה, בדרכם לשגשוג ביולוגי, שמוביל לשגשוג מנטלי, וגם לשגשוג בדברים שעושים, ואני מסתכל טפו על המשפחה שלי, וגם על התלמידים שלי שהצליחו ליישם את הדברים, ואני רואה אנשים שחווים קשיים, אבל בסופו של דבר אנשים משגשגים, אנשים שמתעסקים ביצירה. וזה נוגע אולי בדבר נוסף שקשור ליישום של הידע, זה הרעיון הזה שבעצם כשמטופל מגיע לקליניקה, או תלמיד מתחיל את התהליך הלימודי הזה, הוא מעודדים אותו להפוך להיות לבן אדם יוצר, לבן אדם פעיל, לעבור מפסיביות לאקטיביות, לא אקטיביות מטורפת שאוהבים בעולם המערבי, אלא אקטיביות של יצירה, קשור אולי גם למילה בריאות ולמילה בריאה, להיות בריא על ידי זה שאנחנו בוראים, והבריאה או היצירה הראשונה היא ליצור את האוכל שלך 3 פעמים ביום, 21 פעמים בשבוע, לא תמיד צריך ליצור אותו מאפס, אפשר גם לחמם אוכל, לאחסן אוכל, אבל הרעיון הוא בעצם שהמטופל מתחיל ליצור. אולי הרגע הראשון של היצירה זה כשאני מבקש מהמטופל לקחת את העט ולרשום את הנחיות התזונה. אצלי אני לא נותן דפים של הנחיות תזונה, אני מעודד את המטופלים לכתוב את הנחיות התזונה. התהליך הזה של הכתיבה הוא הפעם הראשונה שמטופל מפסיק להיות רק מקשיב, מפסיק להיות צרכן ומתחיל להיות יצרן. הוא יוצר בהתחלה בעצמו את הנחיות התזונה שלו על הנייר, ואחרי זה הוא מתבקש ללכת הביתה וליצור עבור עצמו את האוכל, ליצור לעצמו את החיים החדשים, חיים של בריאות, ליצור עבור המשפחה שלו חיים של בריאות, וככה הוא לאט לאט מתחיל תהליך של בריאה, תהליך של אקטיביות, תהליך של הפעלת שיקול דעת, התהליך של ההתעסקות עם האוכל הוא תהליך מאוד מורכב, אני לא יודע אם חקרו את זה, אבל אני רואה שזה
דורש כל כך הרבה משאבים של אינטליגנציה ואינטואיציה וקואורדינציה של הגפיים, ושיקול דעת מתי להתחיל תהליך, מתי לעצור תהליך, איך להתאים צבעים, להתאים ריחות, להתאים טעמים, להתאים את המזון לבני המשפחה. יש שם רגש, יש שם אינטלקט, יש שם מוטוריקה, יש שם הכל. זה פשוט, המטבח הוא מרחב להעצמה אישית, ככה אני רואה את זה. ואנשים שעושים את זה, הם לא נשארים במטבח בדרך כלל, זה אחרי זה, אני רואה את זה, זה מהדהד גם באוריינטציה שלהם, להמשיך וליצור במקצוע שלהם, ביחסים שלהם, זה שם את הבן אדם באיזה מוד של אלוהים קטן, של מישהו קטן שבורא לעצמו את הבריאות שלו ואת החיים שלו מחדש. אוקיי, זה נשמע מדהים. עכשיו, השאלה שעולה לי אולי ככה לקראת סיום, היא כזאת, כי אני מזהה איזשהו סוג של בעיה. אני אומר, אוקיי, אז בעצם הבנו שהתזונה היא כלי מאוד עוצמתי, והבנו שאנחנו יכולים ליצור את ההצלחה שלנו, וגם ליצור את המחלות שלנו באמצעות התזונה. אנחנו יודעים שזה כלי מאוד אינטנסיבי, שאנחנו חווים אותו 21 פעמים בשבוע. אבל כשאני מסתכל עליך, בוחן מזון או בוחן בן אדם, אני רואה שאתה מסתכל עליו מכל כך הרבה פרספקטיבות, מהמון מודלים של הרבה רפואות מסורתיות, זאת אומרת, כל מזון בשבילך יש לו אנרגטיקה מאוד מיוחדת, זה דברים שאתה גם הוגע עליהם וממשיכים להתפתח איתך, אבל מה יעשה הבן אדם שאין לו את כל הידע הזה? האם יש לך טיפים לתת לנו איך בעצם לקחת את התזונה שלנו לנקסט לבל, ואיך לכוון אותה לבריאות, בלי שיש לנו את כל הידע הזה של כל הרפואות המסורתיות? כן, יש לי כמה דברים להגיד על זה. אז הנושא הוא בעצם הגעה לנקסט לבל. אני רושם את זה לעצמי ככה על הנייר שאני לא אשכח. אז קודם כל, רק להגיד את המשפט הגעה לנקסט לבל, אותי אישית זה מלחיץ. וואי, אני עוד לא הבנתי את הלבל הזה, כבר אני צריך להגיע ללבל הבא. אבל אני חושב שהדבר הראשון זה, אנשים תמיד כשהם נתקלים בידע תזונתי, וזה עוד פעם, זה המקום הזה שלנו של האינטלקט, של המוח, שאנחנו חושבים שהכל צריך להיסגר ברמת המוח, יש סיפור ככה שקפצתי פתאום על אבלין קושי, אחת מהמייסדות של המקרוביוטיקה בארצות הברית, שיש לה ספר בישול מקרוביוטי, והיא מספרת שהיא לא הייתה אישה יפנית טיפוסית כשהיא הגיעה לארצות הברית, היא לא באמת ידעה לבשל, היא לא הרגישה ביטחון עצמי כל כך גדול, והדבר העיקרי שהיא התחילה בו זה למלא את הבית שלה בחומרי גלם איכותיים. זאת אומרת, היא לא הגיעה לארצות הברית וישר ישרה קו עם האמריקאים והתחילה לקנות ג'אנק פוד לבית שלה. היא קנתה רק חומרי גלם איכותיים. היא קנתה דגים, היא קנתה קטניות, ירקות, פירות, דגנים, והיא ממש מתארת את זה בספר שלה, שהיא הייתה מוציאה אוכל מהארון, מהמקרר, והיא הייתה שואלת את עצמה, מה האוכל הזה רוצה להיות? מה אני אעשה איתו? נניח סתם, בואו נדמיין שאנחנו עכשיו מגיעים למקרר ומוציאים אורז, כן? או אורז זה חומר גלם, אז זה חוקי בגדול. ברור, תמיד יש, כן, אבל זה אולי לא מתאים למצב הרפואי שלי. שימו את זה רגע בצד. בואו נסתכל על זה מהכיוון של האוכל. מגיעים למקרר, מוציאים קישור, מוציאים דלעת. פותחים את המזווה, מוציאים איזה שעועית מסוימת. אז השאלה הראשונה זה, מה אפשר לעשות איתה? מה היא רוצה להיות? וצריך להוציא את הלחץ של להצליח, של לעשות את המזון הכי בריא והכי טעים והכי מדויק טיפולית, אלא יותר להיות במקום של המשחק. מה הוא רוצה להיות? הוא רוצה להיות, למשל, הוצאתי אורז, הוא רוצה להיות דייסה, הוא רוצה להיות סושי, הוא רוצה להיות הודי, הוא רוצה להיות יפני, הוא רוצה להיות איטלקי. מה הוא רוצה להיות? אני יכול לפתוח מתכונים, אני יכול להסתכל ברפרנסים שיש לי במוח, מבחינת איך אפשר להכין אורז, ואני פשוט מכין אותו. היתרון ב-21 ארוחות בשבוע, זה שאנחנו מהר מאוד
תופסים ניסיון, נוצר לנו ניסיון ומיומנות מאוד מאוד גדולה כשאנחנו נשארים בתוך המסלול הזה. אז זה הדבר הראשון. זאת אומרת, עדיין לא מנסים לחבר את האוכל למטופל, שהמטופל הזה זה אנחנו. השלב הבא זה, כן, צריך קצת ידע ברפואה מסורתית, זה נכון. זה יכול להיות על ידי מפגש עם מטפל שעוסק בתזונה סינית, תזונה איורבדית, מקרוביוטית, מטפל שלמד אצלי אולי, וגם לא להתייחס לזה בהדרת קודש, פשוט לדעת בגדול, אני בן אדם חם, אני בן אדם קר, מה הדושה שלי, בגדול, מה הכיוון? אני צריך יותר אוכל מבושל, אני צריך יותר אוכל טרי, לקבל איזה קריאת כיוון ראשונית ולבדוק, זאת אומרת, להיות באיזה מקום של, איך אני אגיד את זה, כמו שאנשים מדי פעם בודקים את חשבון הבנק שלהם, אז מדי פעם לבדוק את חשבון האוכל שלכם, אולי אני יכול לנסות איזה מתכון חדש, אולי עלה איזשהו מתכון חדש לאתר של אייל, אולי יש איזה פודקאסט, אולי איזה פרק בפודקאסט שאני יכול להקשיב ולא שיכול קצת להעשיר אותי במקום הזה. כמו שאנשים צורכים אינפורמציה שקשורה לנפש שלהם, או לחדשות, או לכלכלה שלהם, אז ככה גם לכלכלת המזון. וככה לאט לאט, בן אדם לומד מהי התזונה שפחות או יותר מתאימה לו, ולאט לאט גם, אז באמת מתחילה להתפתח האינטואיציה. כשאתה מפעיל את האינטואיציה שלך על מזונות איכותיים, ולא, האינטואיציה שלי אומרת שאני חייב לאכול כיף. לא ברמה הזאת, אלא שחומרי הגלם בבית יהיו חומרי גלם איכותיים, אז אתה באמת מרגיש למה אתה נמשך. אני נמשך יותר לחלבון, אני נמשך יותר לפחמימות, אני נמשך יותר לשומן, יותר לירקות, ואז אתה יכול להתחיל להרגיש, אכלתי אתמול משהו, מה זה עשה לי? אכלתי אתמול יותר מדי פחמימות בערב, הבוקר קמתי עם עיניים נפוחות. כל מיני דברים כאלה. אבל העניין המרכזי זה להחליט קודם כל, שכן, להחליט קודם כל, שנכנסים לתוך המטבח, שאני תמיד אומר למטופלים, זה לא יקרה לבד. לא צריך לגור במטבח, אבל צריך להיות בין 45 דקות לשעה במטבח, לבשלן או בשלנית מתחילה, וכל יום לבשל משהו. לא חייבים לבשל כל יום ארוחה מחדש, לבשל ארוחות גדולות שמחזיקות לכמה ימים קדימה, זה לא דבר מגונה, ומזה שכל יום ניכנס למטבח ונכין מנה אחת או שתיים, מחומרי גלם שהם לא ג'אנק פוד, אנחנו לאט לאט נפתח את האינטואיציה, גם לגבי מה האוכל רוצה להיות, וגם מה מתאים לנו. יש עוד המון טיפים של איך מייצרים מטבח בריא, אני פשוט לא יודע אם זה נספיק להכניס את זה היום, אבל ההתחלה היא פשוט להגיד כן, ולהגיד כן. אתם יודעים, כמו שיש גיל כזה, לפחות של חלקנו, אני עוד נאבק עם זה, אבל שאנחנו אומרים, כן, אני הולך לעקוב אחר חשבון הבנק שלי, כן, אני הולך לבדוק מה מצב הפנסיה שלי, כן, אני רוצה להתחיל להשקיע בחינוך של הילדים שלי, אז אפשר להגיד, כן, אני רוצה להתחיל לפתוח עין על האוכל שנכנס לי הביתה ומשפיע על הגורל שלי ועל גורל בני המשפחה שלי. אוקיי. עכשיו, אני מרגיש שיש משהו, יש איזה level כזה שאתה כל הזמן מדבר אחריו, מה שנקרא, שזה ה-level הזה של בעצם, אתה אומר, אוכל, מזון בריא איך אמרת? מזון איכותי, נכון? מזון איכותי. מה זה חומרי גלם איכותיים ומה זה לא ככה בשביל המאזינים שעוד לא מבינים את זה? אוקיי, כל דבר, עוד פעם, לאנשים יש כל כך הרבה פחד והיסטריה סביב אוכל, וגם חוץ מפחד והיסטריה, וואי, זה פותח המון נושאים. יש גם אגוצנטריות מאוד מאוד גדולה של אנשים. אנשים חושבים שהם פאר היצירה. זה ז'אנר, לא כולם, כן, אבל יש גם להרבה אנשים, יש איזו חשיבה שהם פאר היצירה, והם צריכים כל הזמן ולדייק את התזונה, ולעבור מאופנה אחת לאחרת, ולבחור את המזונות המשובחים ביותר, זה נוגע בהמון מקומות, אבל הבסיס בעצם הוא שאוכל הוא בסך הכל אוכל, אבל זה לא אומר שצריך לזלזל בזה, אבל בוא נגיד מה אוכל כן צריך להיות. ההתחלה לבן אדם רגיל ופשוט, שלא מרוויח יותר מדי, ורוצה לאכול אוכל בריא ופשוט, זה לצרוך, זה איך הילדים שלי אומרים כשהם מתעצבנים? במקרר שלנו יש רק גלם, אין אוכל, יש רק גלם, כל דבר צריך להכין. אם יש כזאת צעקה בבית, אתם כנראה במקום הטוב. מה זאת אומרת? קונים הביתה חומרי גלם, קונים הביתה ירקות,
קונים הביתה, מי שאוכל מזון מהחי, שבגדול אני בעד מזון מהחי, מי שקונה מזון מהחי, אז קונים פשוט חומרי גלם של מזון מהחי, משתדלים שזה לא יהיה מזון מהחי, לא משתדלים, מוודאים שזה לא קוני נקניקיות מתועשות, או קוני מזון שהוסיפו לו קוני משפרי טעם, או משפרי מרקם, אז זאת אומרת, פשוט נתחים או חתיכות של חלבון מהחי, ירקות גולמיים, דגנים גולמיים, צריך להחליט אם מלא או לא מלא, אבל בעיקרון דגנים גולמיים, דגנים זה אורז, חיטה, קוסקוס, בורגול, יטריות, אלה דגנים. קטניות, שזה כל מיני שעויות, עדשים, גרגרי חומוס, עוד פעם, כל אחד בהתאם ליכולת העיכול שלו. תבלינים גולמיים, שזה תבלינים שלמים או תבלינים באבקה, לא רוטבים. פירות, זאת אומרת, דברים שהם גדלו או בשדה או במשק, מה שנקרא, שהם ברמה הגולמית ביותר שיש. כשאת העיבוד אתם עושים בבית, העיבוד הוא עיבוד של בישול, או חיתוך ובישול, זה העיבוד שעושים בבית. וזה בעצם הבסיס למטבח בריא ואיכותי, באופן כללי לפני שהוא ספציפי ומותאם אישית. עכשיו, ברור שתמיד אפשר להשקיע יותר באיכות של המזון. אפשר שזה לא יהיה רק חומרי גלם, אלא שזה יהיה חומרי גלם אורגניים, או חומרי גלם שאתם גידלתם בעצמכם, או מאיזה חבר שמכין את זה במיוחד, אבל בגדול, הכוונה שלי כשאני מדבר חומרי גלם איכותיים, אני מדבר קודם כל על כך שזה יהיה גלם עם כמה שפחות עיבוד, ואת רוב העיבוד אתם אמורים לעשות בבית, ועוד פעם, זה שיטות בישול מאוד בסיסיות. אני אתן לכם דוגמה, אתם יודעים, פעם ראשונה זה ראיתי, היה איזה גל כזה, היה תקופה שהיו כמה חבר'ה שעוסקים ברפואה סינית, שהם התחתנו עם נשים סיניות, והם גרים עד היום בארץ, ויצא לי לבקר כמה מהם בבית, והייתי בשוק איך האישה שמגיעה במקור מסין, איך היא מבשלת נורא מהר את האוכל, טק, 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 בום, יש ארוחה ל4 או ל6 נפשות ככה, להכין לכם משהו, בום, היא לא מחממת איזה פיצה מקפיצה מהפריזר, היא על המקום מרימה לנו איזה אורז מוקפץ, תוך שניות. ואחרי זה גם כשהסתכלתי על מטבחים מקרוביוטיים, זה גם, האוכל מכינים אותו מאוד מאוד מהר. למה? כי לא עושים מזה הרבה עניין. זאת אומרת, למשל, מנה של ירק יכולה להיות דלעת, שכאילו, לקחת דלעת, לשים אותה במים חמים, להרתיח אותה, להוציא אותה מהמים, לשים מלמעלה רוטב סויה ושמן זית, בום, הדלעת מוכנה, לא צריך להתעסק עם זה יותר מדי. לקחת אורז, לבשל אותו במים חמים, להוציא אותו, לשים עליו, בתחילת הבישול למשל, להוסיף לו כמון, יש לנו אורז עם כמון, לא צריך להתעסק עם זה יותר מדי. זאת אומרת, האוכל הוא צריך להיות אוכל פשוט, ולא לעשות כל דבר מאסטר שף. המאסטר שף עשה לנו הרבה נזק, כי אנחנו חושבים שאוכל זה תמיד דבר שצריך להפיל אותנו מהכיסא, והאוכל צריך להיות פשוט. אוכל פשוט זה אוכל סטווי, אוכל שמעודד תודעה רגועה ושקטה ומוזנת ומבחינה, ולזה אני מתכוון באוכל איכותי. אוכל שמבוסס על חומרי גלם, מבושל בצורה פשוטה בבית, פשוט זה לא אומר שזה לא טעים, וזהו, ופשוט לחיות חיים פשוטים, חיים של קנייה, בישול, אכילה, ולהמשיך הלאה לעניינים האחרים שלנו. לא יותר משעה ביום במטבח. לא פחות משעה, כאילו, לא להגיע לפחות מחצי שעה, אבל גם לא צריך לבלות שעות ארוכות במטבח. זה צריך להיות פשוט, ענייני, ולהמשיך הלאה. אוקיי, יאללה, אני חייב להגיד לך שאני חווה פה איזו סתירה, כי מצד אחד, בתחילת הפרק, דיברת על כמה ההבחנה חשובה, ועד כמה המזון הוא כלי טיפול עוצמתי, ועל זה שלכל מזון יש ממש את האנרגטיקה שלו, ושיש לו את המטען שלו, והוא כמו תרופה. ומצד שני, אתה אומר עכשיו, פשוט להיכנס למטבח ולהכין אוכל, לא צריך לעשות מזה סיפור? כן, אני מבין את זה, ואני מרגיש את המתח הזה מתחת לפני השטח, אז טוב ששמת לב לזה והעלית את זה. ואתה צודק, יש פה איזשהו מפגש טקטוני בין יבשות, מפגש בין שני כוחות שמאוד מאוד שונים, ויש פה גשר גדול שאנחנו צריכים לגשר עליו. מצד אחד יש את המטפל, אותנו כמטפלים, ואנחנו כמטפלים צריכים לשאוף להיות ברמה הגבוהה ביותר, זאת אומרת,
דיברנו על זה, על המורכבות הזאת. מטפל אסור לו לפרוח ממורכבות, אסור לו לפחד ממה שנקרא, מטפלים לא מפחדים מדרך ארוכה. ההכשרה של מטפל היא דקדקנית וארוכה, דיברנו, היה איזשהו פרק על הרפואות, על ארבעת הרפואות השונות. המטפל אמור לשלוט בהמון המון דברים, הוא צריך לדעת אספקטים מערביים, גם של מחלות ומטופלים וגם של המזון, הוא צריך לדעת רפואות מסורתיות, הוא צריך לדעת לסגל רפואה מהותנית, הוא צריך לדעת לעבוד על הלב, הוא צריך לדעת איך להנגיש את הידע שלו לאנשים אחרים. הוא צריך לראות, גם המבט שלנו בתור מטפלים, הוא צריך להיות מאוד גם ביקורתי, זאת אומרת לראות כל מה שלא בסדר בעצם בבריאות של המטופל, גם בבריאות שלו, גם בהבחנה שלו, הבחנת הפנים למשל, איך שהוא נראה, וגם לדעת לנתח בצורה מאוד ביקורתית ומאוד משספת אפילו את התפריט המקורי שהמטופל מגיע איתו אלינו, ורמת הידע והפירוט של הידע והתובנות וההבנה שיש למטפל אודות כל האספקטים של הטיפול היא צריכה להיות מאוד גבוהה ומאוד עשירה. מטפל צריך להיות כמו אנציקלופדיה, גם בהקשר של הבנת המטופלים, בהקשר של הבנת המחלות, וגם בהקשר של הבנה של כמה שאפשר של המזונות ככלי טיפול עוצמתיים, שצריך באמת לדעת את האנרגטיקה שלהם והמהות שלהם וההרכב שלהם, ברמה הכי גבוהה שאפשר, וזה מה שנקרא מסלול לכל החיים, מסלול מאתגר ועשיר, ומוח של מטפל נראה כמו ספרייה עתיקה באלכסנדריה, משהו מטורף. זה המוח של מטפל. והמבט של מטפל הוא מבט שרואה המון המון דברים. אבל, ופה האבל הגדול, הדבר הזה צריך להיזהר מאוד כשמפגישים את כל המטפל הגדול הזה עם כל הידע שלו, כשמפגישים את המטפל עם אדם, עם מטופל, שיכול להיות שהוא מדהים בדרכו שלו בהמון מישורים בחיים, אבל בתזונה כנראה שיש פער. יש פער מאוד מאוד גדול בין המטפל והמטופל. וצריך מה שנקרא חנוך לנער על פי דרכו. צריך לדעת, כמו שאומרים בדאואיזם, לטשטש את האור, להקהות את החודים. זאת אומרת, צריך לדעת מכל השפע שיש לנו וכל הראייה החדה שיש לנו, לדעת איך לקדם את המטופל מתוך המקום שלו. ויכול להיות שהחלק הזה שדיברתי על חומרי גלם פשוטים, ואיך לנהל את המטבח, יכול להיות שדיברתי קצת מהמקום של המטופל, ופחות מהמקום של המטפל. כאילו קצת הזדהיתי עם הקושי שמטופלים הרבה פעמים חווים בעצם ממש להתחיל לבשל, להתחיל לאכול חומרי גלם, להתחיל לקנות אוכל, להתחיל להיכנס למטבח בכלל. אז כאילו מצד אחד, וזה תסכול שחווים הרבה פעמים בקליניקה, או ברמת המטפל או ברמת המטופל, שהצורך הטיפולי הוא דורש שינויים דרמטיים, הוא דורש שימוש בחומרי גלם אקזוטיים, הוא דורש דברים יוצאי דופן, ומצד שני, המטופל עצמו יש לו דרך לעבור, והוא לפעמים צריך לדעת איך לשים מחבת על הגז, או איך לבשל אורז בצורה נורא נורא בסיסית. אז אני חושב שהתפקיד שלנו בתור מטפלים, זה לא רק לבטא קוטב אחד בדואליות הזאת של מטפל-מטופל, אלא אנחנו גם צריכים לייצר את הגשר. והגשר הזה הוא מצד אחד לפעמים ללמד את המטופל, או לעודד אותו ללמוד מיומנויות מטבח בסיסיות, מיומנויות ניהול בית בסיסיות, אבל מצד שני, המטופלים לא באים שנבזבז להם את הזמן, הם רוצים אפקט קליני, אז אנחנו צריכים להיות מאוד מאוד נבונים ומאוד מדויקים, לתת להם בתוך כאילו, המטופל עושה שני תהליכים בו זמנית, מצד אחד הוא לומד רבים מהמטופלים, לומדים ממש מכיתה א' איך לנהל מטבח, וזה תהליך הדרגתי שייקח הרבה זמן, ומצד שני, כבר בתוך הטיפול הראשון, אנחנו צריכים להשתיל לתוך המטופל, לתוך סדר היום שלו, לתוך התזונה שלו, את אותם חומרי גלם, או את אותם מתכונים, או את אותם הנחיות, שלמרות שהמטופל יש לו דרך לעבור כאיש מטבח,
אותם מתכונים, אותם הנחיות מיוחדות, הם כבר ייצרו את הקפיצה הזאת, הקפיצה בסימפטומים, הקפיצה החיובית במצב הבריאותי, כדי שכשהמטופל מגיע במפגש השני, הוא כבר יהיה הגדלה של רמת האמון שלו במטפל, הוא כבר יבין שהוא התקדם קצת בתוך תהליך הטיפול. וזה דבר נורא נורא חשוב, אני עושה את זה למשל הרבה פעמים עם המטפלים שלומדים איתי את התזונה, אני תמיד אומר להם, תיתנו לי, כאילו אנחנו עושים ניתוח של case study, ואז אני אומר להם, תיתנו לי 3 הנחיות, נורא נורא בסיסיות, שאחרי שהמטופל יעשה אותן, הוא במפגש הבא כבר יגיע יותר טוב. למשל, אני אתן לכם דוגמאות מה זה הנחיות נורא נורא בסיסיות. למשל, הנחיה בסיסית מאוד, זה לעבור מאוכל חי לאוכל מבושל, או מאוכל מבושל לאוכל חי. עצם ההנחיה הזאת, להתחיל לבשל את האוכל, כשההנחיה הזאת מבוססת על הבחנה, זה יכול לעשות שינוי מאוד מאוד גדול במצב של המטופל. הנחיה נוספת כזאת מאוד מאוד בסיסית ופשוטה ליישום גם למטופל שהוא בתחילת הדרך המטבחית שלו, זה להחליף את השתייה שלו לחליטה, מאוד מאוד בסיסית, שנניח מקלה לו על כאב הבטן, כמו חליטת שומר, או איזה צמח מסוים, איזה חליטה שעוזרת לו להירגע וללכת לישון, כמו הומולוס למשל, קשוטנית. זאת אומרת, איזושהי חליטה אחת, שברגע שהוא ישתה אותה כל היום או בערב לפני השינה, היא תעשה את הקליק הזה של שיפור מסוים במצב שלו. לפעמים הנחיה כזאת יכולה להיות לתת למטופל 2 מתכונים בסיסיים, שיכולים להתחיל להשיג את הריפוי הנדרש, ולהגיד לו, אתה עושה אלטרנציה, יום אחד אתה מכין מתכון א', יום אחד אתה מכין מתכון ב', חוץ מזה אתה אוכל מה שאתה רוצה. עצם זה שהוא אוכל את 2 מתכונים האלה, שיש בהם משהו שיכול לשפר את מצבו, עצם זה יעשה את הקליק. דוגמאות נוספות למשל, זה הוספה של חלבון. הרבה מטופלים, הבעיות הרפואיות שלהם, אני רואה את זה הרבה על אוכלוסייה ישראלית, ישראלים הרבה פעמים אוכלים דווקא פחות מדי חלבון, במיוחד באזור תל אביב והמרכז. לא יודע איך זה בכל הארץ, אבל בתל אביב והמרכז המון מטופלים אוכלים פחות מדי חלבון. אז עצם הוספת חלבון לתזונה, המון מצבים משתנים, במידה וזה מה שהמטופל צריך. אז זאת אומרת, לנסות לאתר את וזה בעצם דורש מכם להיות באמת בעלי שיעור קומה כמטפלים. הרבה פעמים אני רואה מטפלים טובים, מה שנקרא מטפלים טובים באמצע הדרך המקצועית שלהם. אני מקבל את ה-case study של המטפלים האלה, ומה שאני רואה זה שהמטופל קיבל המון פיצ'ף קייס. חילבה ותבלינים שונים ותוספים שונים ומתכונים שונים והמון עושר מטורף שהמטופל פשוט נשבר מכל ההנחיות האלה. וזה מראה שהמטופל יודע את כל החומר שלימדתי אותו, אבל הוא עדיין לא יודע איך לעבוד מול המטופל בקליניקה. מטפל טוב, עובד עם כמה שפחות מחטים, זה מחזיר אותנו לתחילת המפגש, עם כמה שפחות מזונות. הוא יכול עם כמות קטנה של מזונות, כמות קטנה של הנחיות, לעשות שינוי מאוד מאוד גדול, ראשוני, במצב של המטופל. וזה החוכמה באמת, להבין, כשיש הבחנה מבדלת טובה, כשיש לכם שפע של ידע שלמדתם לאורך הדרך, ואתם באמת מטפלים טובים בעיניי, אז אתם יודעים לעשות משהו מאוד מאוד קטן, מאוד מאוד מצומצם, מאוד מאוד פשוט ליישום, שנותן תוצאות מאוד מאוד גדולות. זה בעצם למקד את ההבחנה ולהבין מהו הדבר הגדול שצריך לקרות פה, מהו השינוי הדרמטי שצריך להתבצע פה, מהו הפאזל, האבן העיקרית או 3 אבנים העיקריות, שאם נזיז אותם בפאזל הזה, אז כל התמונת החיים של המטופל משתנה. וכדי לבחור את 3 האבנים האלה, צריך שיהיה מטען פנימי של המטפל, מטען מאוד מאוד גדול, שקשור להיכרות גדולה עם מגוון חומרי גלם והאיכויות שלהם, היכרות גדולה של ההבחנה, היכרות גדולה של איך נוצרת מחלה ואיך אפשר לצאת ממחלה, ולזה שווה להשקיע את החיים שלכם, בקריירה הטיפולית שלכם, כדי לבנות את המיומנות הזאת, איך לבחור מעט ולהגיע להתקדמויות גדולות. וואו, טוב, מעניין מאוד. אז זהו, אנחנו ממש מסיימים את הפרק עכשיו.
קצת חבל לי שלא נגענו בחזון שלך, במה שגרם לך להקים את אתר טף, אבל כנראה שאנחנו נצטרך לשמור את זה לפרק הבא. זאת אומרת, החזון שמתעסק אולי באיך התרבות שלנו הייתה יכולה להיראות אם היינו מבינים את המשמעות של המזון. בהחלט. אני חושב שאולי המפגש היום עוסק יותר, אנחנו גם גיששנו את דרכנו לתוך המפגש, אבל הוא עוסק באמת ברמת האחד, או ברמת הזוג, או ברמת המשפחה הקטנה מקסימום. ויכול להיות שהפרק הבא צריך להתעסק באמת בחברה, באיך אנחנו בעצם, איך התזונה שלנו יכולה להשתמש או להשפיע על חברה, וגם איך אפשר, מה התשתית, מה התשתיות שצריך כדי לייצר חברה כזאת שהיא חברה בריאה, מגדלת, אוכלת, ניזונה. בוא נגיד, הפרק הבא אולי יעסוק קצת באוטופיות, או בחזון, או בכל מיני דברים כאלה. כן, בהחלט, גם לזה יש מקום. בהחלט. אז עד הפרק הבא. בהחלט. היה לי לעונג. אז, אם נהניתם מהפרק, שתפו אותו עם עוד מטפל או מטפלת, או אדם קרוב שחשבתם עליו. הוסיפו אותנו לפלייליסט שלכם בספוטיפיי, או שתעשו סאבסקרייב ביוטיוב כדי שתדעו על כל פרק חדש שיוצא. דרגו אותנו, ונתראה בפרק הבא.